ועדת שרים לחקיקה החליטה היום לדחות את הדיון בהצעת החוק של חבר הכנסת מיקי זוהר, למנוע תחרות בשוק סוכני הביטוח. ועדת שרים היא הגוף שקובע אם הצעת חוק פרטית של חברת או חבר כנסת תזכה לתמיכת הממשלה כשהיא תעלה להצבעת רומית בכנסת. בינתיים הם החליטו שלא להחליט. הצעת החוק של זוהר נורא קצרה. שלוש שורות, בסך הכל, בשפה שאי אפשר להבין. זה מה שהצעת החוק הזו אומרת בשפה של בני אדם. חברות כרטיסי אשראי לא יוכלו להקים סוכנויות ביטוח. הצעת החוק הזו לא הוגשה עכשיו סתם. היא הוגשה משום שהרגולטור של שוק הביטוח, האיש הזה, משה ברקת, החליט לאפשר לחברת כרטיסי אשראי מקס להקים סוכנות ביטוח. והרעיון מאחורי הצעד של ברקת הוא כזה. בגלל הגודל שלה, אם חברת כרטיסי אשראי תיכנס לשוק הזה, היא תחתוך את העמלות שהצרכנים מממנים לסוכני הביטוח, וכך הביטוחים עצמם יהיו זולים יותר. נשיא לשכת סוכני הביטוח שהתראיין כאן בשבוע שעבר, טוען את ההפך, שהתחרות לא תגדל, ושחברות כרטיסי אשראי יהפכו את השוק לריכוזי יותר. אז זהו שכבר היום השוק הזה מאוד ריכוזי, ומי שמשלם את המחיר הם אנחנו. תראו. רוב סוכנויות הביטוח בישראל, שמוכרות ביטוחים כלליים כמו ביטוח רכב, הן סוכנויות גדולות. כל אחת מהן, בממוצע, מגלגלת יותר ממיליון שקל בשנה בעמלות, ולפעמים אפילו יותר מחמישה מיליון. בתחום ביטוחי הבריאות, הריכוזיות הזו גדולה אפילו יותר. לפי דוח שפורסם היום על ידי רשות התחרות, 50% מסוכני הביטוח שמוכרים ביטוחי בריאות, מוכרים ביטוח של חברת ביטוח אחת. בדרך כלל, כשאתם הולכים אליהם להתייעץ על הביטוח והם מציעים לכם חברה מסוימת, הם עושים את זה כי זו החברה שמשלמת להם את העמלה, לא בגלל שהמוצרים של החברה הזו טובים יותר. העמלות האלה מנפחות את המחיר שלנו. במקרה של ביטוחי רכב, זה אומר בערך 10% מהמחיר. במקרה של ביטוחי בריאות, העמלה נעה בין 20% ל-40% מהמחיר, תלוי בסוג הביטוח. עכשיו, אני לרגע לא טוען של כל סוכני הביטוח רמאים, ממש לא. אני גם לרגע לא טוען שחברות כרטיסי אשראי הן צדיקות גדולות, ממש לא. הן דוחפות ללקוחות שלהן הלוואות בריביות של שוק אפור. אבל במקרה הזה, אני חושב שעדיפה תחרות גדולה יותר ומחירים נמוכים יותר ללקוחות, על פני המשך שליטה של כמה סוכנויות גדולות בכל השוק.